שלום לכולם, אני הולך להראות את החדר שלנו, החדר החכם לילדים. נבצע התחלת סימולציה. בעצם למערכת יש שלושה תתי מערכות. מערכת אחת שכוללת חיישן טמפרטורה, מערכת אחת שכוללת חיישן רעש, ומערכת אחת שמתעסקת בתאורה. עם החיישן טמפרטורה אפשר לדגום את הטמפרטורה בחדר. וכל עוד היא מתחת לטמפרטורה שקבענו, אז שום דבר לא ישתנה בחדר. אבל ברגע שהוא יעבור סף מסוים, הנורה האדומה, נורת לד האדומה, תתריע לנו שהחום בחדר עבר את הטמפרטורה הרצויה, והוא יתחיל להפעיל לנו כמו מאוורר או מזגן, תלוי מה יהיה לנו בבית. עוד משהו שיכול להיות לנו, יש לנו את המערכת שלנו, מערכת שמזהה אה, רעשים שונים בחדר, אז לפי עוצמת הקול, הוא יכול לזהות האם יש משהו חריג בחדר. כל עוד גם כן הוא לא עובר סף מסוים שהגדרנו, רעש שהוא באמת אה, נשמע שמזיק, הוא עובר רף מסוים, אז בעצם המערכת תתריע להורים, לשים לב לחדר. כמו שתוכלו לראות על המסך לד, היא תראה לנו שיש בעיה בחדר, יש רעש גבוה, ואנחנו צריכים לשים לב לזה. ברגע שזה ירד, או העוצמה תיחלש, אז בעצם הוא יגיד לנו שהמצב בחדר בסדר, ושאין מה לדאוג. ומערכת שלישית ואחרונה, יש לנו את המערכת תאורה. בעצם אנחנו נעזרים בנורת RGB, והגדרנו פה שלושה מצבים. או שיהיה לנו תאורה רגילה, תאורה לבנה. או שיכולה להיות לנו תאורה צהובה, כמו של מנורת אור לבן, ויש מנורת אור צהוב. ונתנו עוד אופציה גם לנורה כחולה, לתת קצת מצב מרגיע כזה. חוץ מזה, יש לנו אופציה בעזרת הפוטנציומטר להגדיר את עוצמת האור. וזהו.